ما رسيتي لقي لكم حفرين شلوم عليكم السلام عليكم. ربيم شو عليم אותי, למה אתה לא מראה את אשתך? איפה מירי? למה מירי איננה בסרטון? עכשיו חברים, למה הדבר דומה? בממשלה הקודמת בארץ ישראל היה ראש השרים, אינני זוכר לסערי את שמו הפרטי, היה הבן של תומי לפיד המנוח. אתם בטח מכירים, היה עיתונאי משהו כזה, נהיה ראש שרים. הוא גזר גזרה על אזרחים לא לסעת לחוץ לארץ בגלל המגפה. ואשתו לא שמעה בקולו ויסעה לחוץ לארץ לטיול. והאזרחים כעסו, אמרו איך אתה לא שולט באשתך ואתה רוצה לשלוט בנו, להיות מנהיג, אתה לא טוב, אתה זה. ופלא הוא בעיניי. מה אנשים רוצים? מנהיג ששולט באשתו, שאומר לאשתו מה לעשות? היא בן אדם נפרד. היא אפילו אם תאכל מישהו חי לארוחת בוקר, זה על אחריותה, צריך לשפוט, לתפוס ולשפוט אותה, לא אותו. הם איש ואישה, אוהבים זה את זה, נכון, משפיעים, אבל הוא לא אחראי עליה והיא לא אחראית עליו, והוא לא יכול לסוות עליה מה לעשות, וגם היא לא יכולה לשלוט בו. וזה מוזר לי שאני צריך לדבר על דברים כאלה. אנחנו לא חיים במדינת טליבן, ו... גברים לא מחליטים ונשים לא מחליטות בשביל הבעלים שלהם או בטבע. יש אנשים לא אוהבים את המילה בעל, אבל ככה זה בעברית. מה רציתי להגיד לכם? אם מירי, א', יש כמה סרטונים שמירי מופיעה בהם. אולי אני אשים את הקישורים למטה, למעלה וזה, שתראו. דבר שני, אם היא רוצה להסתלם, היא מסתלמת, אם היא לא רוצה, היא לא מסתלמת, היא לא יכול להראות או לא להראות אותה. היא לא פרה, והיא לא רכוש, והיא לא ארון בגדים, ולא סנדוק, ואני לא יכול להביא אותה ולהראות לכם. הבנתם אותי מה אני מדבר? ודרך אגב, הנה וורט בשביל פורים. למה ושתי בפרסית אמצעית בהשתי? למה היא סרבה לבוא לפני במשתה אצל המלך אחשוורוש? כי הוא רצה להראות אותה לחברים שלו. כתוב בתימה אין המלכה. יש סברה כזאת שאחשוורוש היה איראני, נכון? אצל איראנים לא הייתה הפרדת נשים גברים, ישבו ביחד, שתו, אכלו, וזה ככה היסטורית היה. לפני אסלאם לא היה הפרדה, אבל אצל השמים כן היה. ושתי הייתה שמית, היא הייתה בת המלך הקודם. לכן היא בשבילה, זה לא צנוע, היא אמרה, אין הפרדה, אני לא באה, הבנת אותי. אז ככה, זה מה רציתי לספר לכם חברים, תודה רבה שהייתם עמי ונתראה בסרט הבא. יאללה, צ'קי, ביי.